למזלי, הטוב והגרוע, גם היה לי רע עם עצמי, רציתי שיהיה פחות רע. גם היה לי טוב, רציתי שיהיה יותר טוב, גם היה לי רע, רציתי שיהיה פחות רע. זה שני הדברים שדחפו אותי. אחד זה הגזר, שאני רוצה שיהיה יותר טוב, רוצה להשתדרג. שתיים זה המקל של רע לי, אני רוצה שיהיה פחות רע. ואתה מחפש שיטות, כל מיני שיטות. ואז אומרים לך, יש דבר שהוא בריא לגוף ולנפש, יש דבר שהוא בריא לנפש, וכל מיני שיטות ותיאוריות. אוקיי, מה ההבדל בין יוגה למדיטציה? זה יותר פיזי, זה יותר, זה פחות פיזי, זה יותר פיזי. יוגה יותר פיזי? אז מה זה מדיטציה? למה אתה שואל? אתה רוצה להכיר את השיטה? לך לגוגל, תכתוב מדיטציה ותגיע לעוד פעם לאתר. אז תבוא תשאל אותי מה זה מדיטציה. אני רוצה לדעת למה אתה עשית מדיטציה. כי חשבתי שזה יכול לעזור לי. איך? באיזה... למה חשבת? מה, צריך לשאול בדבר? כן. אחת ההנחות אומרת שהסיבה שרע לך, כאילו מה ההיגיון לומר שמדיטציה יכולה לעזור? אוקיי, מה ההיגיון? כי בעיקרון, נגיד שמציק לך משהו, יש בזה שכל בדבר. קודם כל, אם מציק לך משהו, מה מציק לי, מה מציק לי, מה מציק לי? המחשבה. אז אולי אם אני אעשה מדיטציה ואני אצליח להתרכז במשהו, אולי אם אני אעשה מדיטציה ואני אצליח להתרכז במשהו ואצליח להיות רגוע, אולי זה כאילו ירגיע אותי, יהיה לי פחות רע. זה מבית אחד. עכשיו, למה שבן אדם יחשוב ש... אוקיי, למה שבן אדם יחשוב שמדיטציה תעשה לו פחות רע? זה הגיוני. כי אם אתה תחשוב פחות על דברים שמציקים לך, יהיה לך פחות רע. עכשיו, למה שבן אדם יחשוב שמדיטציה תעשה לו טוב? למה? כי השאלה היא איך אתה תופס טוב. אם אתה תופס טוב שיש לך רצון והוא מתמלא, אז מדיטציה לא יכולה לעשות לך טוב, כי מדיטציה היא סוג שמוציא אותך מהרצון שלך. אבל אם אתה תופס טוב כמצב שבו אין קונפליקט בין הרצון שלך לבין המציאות, אז מדיטציה יכולה לעשות לך טוב, כי אם לא יהיה לך הרצון, אז כאילו ממילא זה נקרא טוב. אבל השאלה מה אתה מגדיר כטוב? אם אתה מגדיר טוב כמקום שאין בו קונפליקט, אז מדיטציה יכולה לעשות לך טוב כי אין קונפליקט. אם אתה מגדיר טוב כמצב שבו יש לך מטרה ואתה משיג אותה, אז מדיטציה לא עושה לך טוב. כי במדיטציה אין איזה מטרה להשיג אותה. מדיטציה כאילו אמורה להוציא אותך למטרות. בין כך ובין כך ובין כך, עכשיו, למה שיוגה תעשה לך טוב? דוגמה, למה שיוגה תעשה טוב? מה ההיגיון בלומר שיוגה תעשה טוב? מה זה יוגה? מדיטציה, אתה מתכוון לאותו מילה? לא, יוגה זה משהו אחר. יוגה זה יותר פעילות של הגוף. כל מיני תרגילי יוגה, כל מיני, אתה שם את הגוף בכל מיני זוויות, דברים כאלה. כי אז, אם אתה עושה יוגה, אתה מרגיש יותר טוב עם עצמך. מה זאת אומרת? אם אתה מזדהה עם הגוף שלך, הגוף שלך חולה, אז רע לך. אם אתה מזדהה עם הגוף שלך ואתה עושה תרגילי יוגה, הגוף שלך נהיה יותר גמיש, יותר פה, יותר שם, אז אתה כאילו, אז אתה נהיה יותר, יותר טוב לך. זה הסיפור. אוקיי. רגע, אז למה הפסקת לעשות את זה? כי זה לא עזר. מה זאת אומרת זה לא עזר? אתן לך דוגמה. נגיד שאתה רעב, ורע לך. אתה הולך לאכול, טוב לך. נכון? כי אכלת, נהיה לך טוב. אבל זה מוגבל. מה זאת אומרת זה מוגבל? כי אם אתה נגיד רעב, יש לך בעיה. אכלת, כאילו פתרת את הבעיה, אבל מה האמת? שאתה יודע מראש, הבעיה תחזור עוד כמה שעות עוד פעם. עכשיו, השאלה היא, מה אתה מחפש? אם אתה אומר, אני מספיק לי פתרון יחסי, בסדר, לך, אתה יודע, לך תאכל לזה, תזווה עוד שלוש שעות, תחזור עוד פעם. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה לפתור אחת ולתמיד את העניין, אז יוגה ומדיטציה, הדברים האלה לא עוזרים, כי יש בהם גם חיסרון, הם לא פותרים לך את הבעיה בשורש. אוקיי. ויש רמות של פתרון. יש רמות. וברמה העמוקה, הידיעה, הקיום, הדברים האלה, אתה צריך לפתור אותם בצורה יותר עמוקה מאשר שב תעשה מדיטציה או שב תעשה יוגה. אוקיי. אז אתה נגיד עושים יוגה, אתה מתבונן במשהו. לא, יוגה זה פחות התבוננות. באופן יחסי, יש כאלה שיגידו לך שיוגה מקורית זה יותר התבוננות. יש כאלה שיגידו לך שיוגה מקורית זה רק התבוננות, עשו תרגילים שעזרו לך להתבונן, ואז אנשים עכשיו עושים את התרגילים בלי להתבונן. והרבה דברים. היוגה המקורית, המקורית, מטרתה הייתה בכלל להתבונן, להתבוננות. ואז עשו תרגילים מסוימים,
פיזיים, שכשתעשה אותם זה יעזור לך להתבונן תפיסתית. אבל אז אנשים אמרו, טוב, בוא ניקח את התרגילים ונעזוב את ההתבוננות. אז מה אתה מנסה להבין? מנסה להבין שבשביל להתבונן אז כמה שאני מבין יוגה יכול לעזור כאילו שלא. מה זה יוגה? פשוט לשבת ולהתבונן. לא, יוגה זה לא לשבת ולהתבונן, יוגה זה משהו אחר, אתה מבלבל יוגה ומדיטציה. אז מדיטציה. כי יוגה זה משהו אחר, יוגה זה ממש תרגילים, שאתה עושה תרגילים פיזיים. מדיטציה. אוקיי, האם מדיטציה יכולה לעזור לך להתבונן? תשובה, כן. האם זה יכול לעזור... ההיגיון אומר שאם אתה יושב במקום ואתה חושב על משהו, זה יכול לעזור לך להתבונן. אלא מה? השאלה, מה אתה מגדיר להתבונן? מה זה להתבונן? וגם האם אתה חייב לשבת במקום? כי בעיקרון, בשלמות אתה אמור להתבונן במה שאתה פועל, לא רק בלשבת במקום. עכשיו יש כאלה שיגידו, תעשה מדיטציה תוך כדי תנועה. עכשיו השאלה היא, המהותית, זה מה אתה מנסה להתבונן ואיך אתה מנסה להתבונן. זה מהות השאלה. זה לא משנה אם אתה יושב, רוקד, עומד, קופץ, רב, לא משנה. השאלה היא, מה אתה מתבונן? שאתה אומר, אני מנסה להתבונן. ומה אתה מתבונן? לא, שליטה במחשבה. לא? אז כאן יש להתבונן אם לא במחשבה? מה קשור שליטה במחשבה? כן, קודם כל יש כאלה, תעשה מדיטציה, תסתכל על הנקודה שם ותחשוב רק עליה. זה המדיטציה שלו. אבל אתה לא באמת יכול לחשוב רק עליה. ברור, אז מה? מנסים. מנסים הכל, אנשים מנסים הכל. המחשבה רצה, לא יעזור כלום. זה תגיד אלה שעושים מדיטציה. לא צריך להגיד לה, בלי שעשיתי, אני מבין. יפה, חסכת. חסכת את הזמן. יש לך מהשנים שאני חי, יש לך במדיטציה. למה יש כאלה שאומרים שהם כן הפסיקה להם המחשבה? למה יש כאלה שאומרים שבגן עדן יותר טוב? למה יש כאלה שאומרים שאלוהים ברא את העולם? יש כאלה שאומרים הרבה דברים, אז מה אומרים? מה זה השאלה הזאת, למה יש כאלה שאומרים? מה זה למה יש כאלה שאומרים? כי אמרתי שזה יוביל לזה. אתה שואל למה האמנת, או למה יש כאלה שאומרים? שואל את שניהם. כבר אני לא שואל, זהו. תקשיב, עוד פעם. מהות השאלה היא, מה ההתבוננות המרכזית שלך? זאת מהות השאלה. עכשיו נסביר עוד פעם. במדיטציה, אני לא נגד התבוננות, אבל השאלה איזה סוג של התבוננות. עכשיו, במדיטציה אין לך את ההתבוננות שאנחנו מדברים עליהן. אין לך התבוננות של לקחת תהליך ולנסות ללמוד ממנו. אין את הדברים האלה במדיטציה. זה סוג אחר של התבוננות, זה משהו אחר. אין את התהליך של בוא ניקח דבר ונראה מה המהות ומה הצורה. למרות שגידו לך כן יש, אבל זה לא בדיוק אותו דבר. אין את התהליך של לקחת את הרצון ולחקור אותו פנימה. אין את התהליכים האלה. זה דברים אחרים. מדיטציה זה משהו אחר. מדיטציה זה כמו סוג של תנסה לברוח מעצמך. סוג של. ומה שביירון קייט עשה, זה כן דבר? באופן יחסי זה יותר קרוב. שאלות. היא כאילו אומרת, תשאל את עצמך שאלות. שאלה, עד איזה רמה היא שואלת, עד איזה רמה מגיעים ההפכים? אבל יש שאלות שכבר אין לך תשובות עליהן. אז מה עושים? שואלים, עד שמוצאים תשובה. טוב, אתה קיבלת, אתה הבנת? מה אתה מבין? לפי מה שאני אמרתי, מה הבנת? תלוי בהתבוננות. זה כאילו, מה ההתבוננות? ולא מה, כאילו... ולא איך עשית. כן. אם אתה נגיד תעשה מדיטציה, לך זה יעזור יותר מאנשים אחרים שעושים מדיטציה. למה? כי הכרת אותי כבר קודם. כי אם אתה כבר תשאול לעשות מדיטציה, אתה כנראה תחשוב על משהו אחר. תראה, למרות שיש כאלה, נגיד שאתה תעשה מדיטציה, גם יש הרבה סוגים של מדיטציה, יש כאלה שגידו לך מדיטציה, תנסה לרוקן את המחשבות, לקוט את המחשבות. אז זה נגיד מדיטציה, לא טובה. הוא צוחק, הוא חושב שזה לא אפשרי. אני אומר לך שזה דרך לא טובה, כי זה לא אפשרי. מה זאת אומרת? הכוונה היא שגם אם אתה מצליח לרוקן את המחשבות,
אף פעם לא יכול לרוקן אותם לגמרי, אתה פשוט חושב על משהו אחר. עכשיו יש כאלה שגיעו לך לא נכון, לא חשבתי על כלום. בסדר? הם מתארים שקר. זה עומד. רק מת לא יכול לחשוב. ממש. אתה לא בטוח. אתה לא בטוח. יש לפעמים תיאורים כאלה, אנשים קרישמותי או משהו, שהוא מתאר ממש את המקום הזה של ההיעלמות כאילו. יש אנשים גם שמספרים שהם חזרו בתשובה בשאלה, והם גם חוו סוג של ההיעלמות. מה האמת? שבאופן יחסי הוא חווה סוג של ההיעלמות, אבל זה לא מוחלט. תקשיב, תנסה אתה, תעזוב, תנסה. ניסיתי הוא... נו, אז מה השאלה? אין שאלה. אז אם זה לא עבד לך, אז למה אנחנו... אולי הוא לא עשה טוב. כל הזמן, כן, כל הזמן אתה אומר, אולי לא עשיתי טוב, לא כמו שהם אמרו. אתה חושב שאתה חושב שלא עשית טוב? היום אני... אז תעשה, טוב, טוב. מזלי שפגשתי אותך, אבל... הצלחתי להסתכל... טוב, הבנו את העניין הזה? הבנו? הבנו.